שתי מהות. בזמן שהוא הדוד השני משיכה את הצד השני, זה לא שעכשיו יש איזה צטן שהוא רבת שפחה של להפוך לבד. הוא מוציא את הדין שפחות, ונשאר רק את הדין בספורים, והכל מתחורים, זה אותו דבר. זה אותו, החצי נהיה שלם. לא שהוספנו עוד חצי. לא יכול להיות שהגמור פה מדברת מהדין הזה. מה? לא יכול להיות שהגמור פה מדברת מהדין הזה. למה לא? פה הוא מדבר על חלק מוגבל, על הרגל של הרגלה של צהולה. לא, לא, אני מדבר, אני מדבר בלשון, בקידושי, בפשט. בסדר, אבל הגמור יש... בגובר. נראה במה היא נשמע. אני מזכיר, נשע עם רב חיים, שהשוויון, ההשוואה היא לא במהות. זה הציור של טייסלס. זאת אומרת, הוא עושה חילוק בין בהמה לקידושין. הוא אומר, בהמה זה יכול לחול. והשני זה קצת שיהיה בקניינו. בגלל שם, בזמן שהוא קונה את השני, אז אני אומר ככה, אם במעשה הקדש, במעשה הקדש אין את זה. מה שקידשת, קידשת. מה שלא קידשת, לא קידשת. עכשיו, בזמן שאתה משחרר מה שלא קידשת בגלל שהיה של השותף, אתה צריך לעשות עוד מעשה הקדש. אין פה התפשטות. בגלל זה אין ספרה לומר שהחצי החול נהיה קדם בעצם, זה נעלם, זה לא נעלם, זה פה. אבל באישה זה לא ככה, באישה זה בעצם. נגיד, כתוב בגמרא, איש אחד לא, איש, בן אדם לא שייר לחלוק את זה משתיים. אז זה ג'ינים, זה פנים בדין שלהם. אז אם השחרור רק עושה שהחלק של הבן חורים נהיה מוחלט, זהו. זה לא כמו, זה אפשר בטייסס, בגלל, מה אפשר לדעות שהוא שיהיה בקניינו קצת? הוא לא שיהיה שום בקניינו. היה לו רק חצי מהבהמה, בצד הקניין הוא לא שיהיה בקניינו. היה לו חצי מהבהמה, השותף היה לו חצי השני, הוא קידש מה שיכול לגרש, מה הוא שיהיה בקניינו. אלא שיהיה בקניינו אומר שהמעשה שלו עכשיו נגמר. מה שהוא עשה, עשה. הוא לא יכול אחר לשכפל את עצמו למהות אחרת בזמן שהוא משחרר. מה שאין כן באישה, המעשה שלו הוא מוחלט, וכל מה שנכנס בקטגוריה במה שהוא עשה, נכלל במעשה. אז כל בת הורים נהיה בת הורים, נהיה המעשה קידושי בחלל, אבל נוצר משהו חדש. זה אפשר בטייסבית. נוצר משהו חדש. בגלל כל מה שהוא עשה בהתחלה, הוא עשה קידושים מוחלטים על המהות של בת הורים. עכשיו שהשתנה בת חורים, היא נתחכבה את הבת חורים שלה, לא אכפת לי. זה אותו דבר בדיוק. אם מההתחלה הייתה בת חורים? או, אבל אם בהתחלה הייתה בת חורים, והוא רוצה לקדש רק חצי, אז הוא שיהיה בקניינה. בגלל שהוא רצה, אז יש בעיה פה של פשטה. בגלל שאמרנו... אמרתי שאין כזה מושג. לא אמרתי שאין לו מושג. אמרתי, אם המעשה הוא מוחלט, שיהיה בקניינו זה לא רק בעיה טכנית ששיהיה בקניינו. זה אומר שאתה מגביל מה שאתה עושה לדבר, אתה מתייחס בין החל הזה למעשה, לשטר איפה שזה חל. ואני רוצה חמש, אני רוצה רק את זה ולא משהו אחר. אז כבר שיללת את האפשרות שהמעשה הזה יכלול כל דבר באופן מוחלט, שיהיה תלוי. אתה אמרת שהמעשה קניין שלך הוא תלוי לשטח, הוא תלוי למשהו מסוים. בזמן שאני מקדש כל הבשורים של האישה, אני מקדש את הבשורים לגמרי. כל בשורים חדשה שיבוא אפילו אלפי טונות, זה יהיה מקודש. זה לא גדל ממני, זה לא... לא אכפת לי. אבל אם אני מקדש רק חצי בשורים, מה אני אומר בקידוש השני? שאני לא, שאני רק חודש חלק מסוים מהאישה, אז אני לא יכול לאכלות כל הבשורים של הרגע, בגלל שהיה פה בשורים. ואני לא רציתי אותה, זה נגד המהות של ההתפשטות, אז אין התפשטות. זה לא כמו אישה שגודלת, כן? שזה מה שגודל, זה מתוך מה שהיה קודם. כן, כן. כאן זה משהו חדש, משהו אחר. אני לא אומר, לא אכפת לי שמשהו אחר. בשיחור השפחה זה גם משהו חדש. וזה נכלל, לגמרי. בגלל שהחדש, אני אומר שהחדש הוא לא חדש, החדש הוא התחכמות בישן. מה שאין כן בזמן ששיהיה בקניין הרי, שהוא רק רצה, רק לקח, אז פה זה בעיה. זאת אומרת, ראינו שזה לא תלוי בזה שהוא עושה את כל מה שהוא יכול לעשות לגבי בהמה. אז באישה גם אם הוא לא יכול לעשות, אם זה לא תלוי בזה... אני אומר אותו ספרה, בבהמה, בגלל שזה שייך, שזה יחול פה ולא שם. אבל
אז כבר... גם אם הוא עשה את כל מה שהוא יכול לעשות... כל מה שהוא יכול, זה לא דין בגרו, זה דין במהות המעשה. אז בישראל אנחנו מחלקים... בזה שהוא עשה חצי מהאישה, היה יכול להיות באופן אבסולוט שישה... אז הוא כבר, הוא הגדיר את המעשה שלו רק לזה ולא תשמע. אז הספרה שלך, הספרה שזה יכול להיות שזה מה שהוא אמר, זה נכלל אלמנט חדשים שהם לא חדשים בגלל שזה אותו דבר כפול. לא קיים בבהמה. זה אפשר בטייסס. מה הגמרא שואלת במישהו את הוקדש הוא נקודש? אם אתה מקודש זה ככה ואישה. הגמרא אומרת, חצי המקודש לי לא מקודש, כי הוא שיהיה בקניינו, זה לא שייך. לא, זה לא שייך. זה החידוש, זה החידוש. אתה רוצה להתאחס גם לרבון זה. זה בקושי הגמרא, אם היא מבינה שפשטה זה מפשטה בשום. מה שאברהם גנדס החלץ, זה בא לומר לך שבגלל שזה שתי דעות, אז הוא לא יכול לעשות משהו מוחלט. הוא לא יכול לעשות את זה מוחלט, בגלל זה לא תלוי פה. מה שאני אומר זה הצירות של הגמרא, לא רק משה, צודק. זה החידוש שנאמר בצירות של הגמרא. טוב, אני רוצה להמשיך, נשארנו אפילו ארבע דקות. עכשיו, הגמרא אומרת שתי חצי, אז התוספות אומר, למה לא אומרים גם פשטה על האישה? גם עבדי מילואים מביא את הקושי הזה. ועבדי מילואים מביא ערן, שאומר שערן סובר שהאישה כולם מכירים את הדבר, מפקירה את עצמה, היא לא עושה מעשה. זה מעניין מאוד, בגלל שהתוספות אומר שכי כך, יש בעיה שתלקח, גם הרשב"א אומר את זה. תוספות אומר, היא לא סובלת. זה מעניין, זה מתאים מאוד. אתם יודעים שיש מחלוקת גדולה, האם קטן יכול לעמדס החרס, אם יש לו זכות שחייה מדורייס, או לקנות משהו מדורייס. אז התוספות ריב מביא ראייה מוחלטת שמדורייס אין קניין לקטן. אפילו עמדס החרס מקביל. איך הוא מביא את זה? למה קטן לא יכול לקדש אישה? שיקדש אישה. והאישה דסה אחרת, יעשה את הקניין אפילו. מכאן ראיה שדסה אחרת, זה לא... אז לפי הר"ן זה לא מתחיל. ושהר"ן אומר שהיא לא עושה שום קניין. היא רק פסיבי והוא צריך לקדש אותה. אז זה טוב מאוד, כי שהר"ן הוא סובר שקטן יכול מדור האישה מסכמים דסה אחרת. אז פה הם אומרים, כולם אומרים את הספרה שאין דין פשטה, בגלל כולם שואלים את הקושי על תוספות. אפילו אם לא רצתה, אבל היא הסכימה לחצי, אז תגיד, פשטה מצד האישה, מה אכפת לי דסה חרס? אז התוספות ריד אומר ששתי דעות לא אומרים דסה חרס. אז אני רוצה להסביר לפי היסוד שלנו שתי דעות. זאת אומרת ששתי דעות אין הדין של המוחלטות במעשה קדושו, כדי שיכלול את הדבר החדש. בגלל שזה לא תלוי בי, הבי. אבל התוספות ריד יגיד, לא, שיש דין פשטה. עכשיו נכנסים בקושיה גדולה. למה, האם יש פה בעיה של תינקח או לא? בזמן שהאישה מסכימה, יש דין של תינקח או לא? כי גם האישה לא שיקרה את עצמה. הרשב"א אומר, בדין פשטה זה כמו שהיא לוקחה את עצמה, זה מוזם מאוד, וכל אישה צריכה את ההסכמה שלה. מה יש בין כל אישה שאתה אומר, הרי אני קדושה בלי? אתה מקדש אותה, זה הקושי של עבדי מילואים, הוא לא מבין את הרשב"א. אתה מקדש אותה, והיא אומרת כן, אז גם הקט שלה הוא בונה את הקידוש שלה, למה אתה אומר כן, לא אומר כי היא קבלת שלה ככה? כן, זה כן על מה שהוא אמר, לא על מה שהוא לא אמר. או, אז מה זאת אומרת, מה פה? אבל פה יש פשטו. כן, אבל להיות והפשטו זקוק להסכמה שלה, זאת אומרת, זה לא מונח בעצם במה שהוא אמר. רק אם מתעסקים זה יהיה מונח. אז עבדי מילואים אומר, מה שאתה אומר פחות או יותר, אומר שלא שייך פשטה להסכמה. אבל רואים שלא אמר, הרשב"א לא אומר את זה, הרשב"א אומר שהיא מסכימה, היא חלק מהקיחו. אז צריך להגיד שההסכמה שלה בונה את המעסיקים. זה ראייה גדולה ללב חיים. שהבעיה של קיחו זה לא היה במעשה. הרשב"א זה ראייה מוחלטת ללב חיים. בגלל אם אתה אומר שבזה שהיא מסכימה, היא משלימה את הקיחו, זאת אומרת שהדין פשטה משלים את המעשה ולא את החלוס. אם זה היה דין בחלוס, היא לא לוקחה שום דבר, היא רק מאפשרת את החלוס בחול. בזה שהרבה אומר שלוקח את עצמה, זה מראה שבאמת הוא עשה חצי מהמעשה. וזה בעיה. והדין פשטה משלים את המעשה. עכשיו, אם הדין פשטה משלים את המעשה, אם גם צריך את הפשטה שלה, אז הפשטה שלה משלים את המעשה, זה קיקה וקיקה. זה ראייה מוחלטת כמעט ללב חיים. לא יודע למה הוא מבין את זה כראייה. למה התוספות? לא סומך כמו הרשב"א. זאת אומרת שהיא מסכימה, אין דין שקיקה. מה נגיד שתוספות לא סומך כמו ללב חיים? שסומך שזה קדושו וזה התפשט ורק הבעיה זה הריצוי שלה? האם
נבנה מפה שהרב חיים הוא רק לפי הרשב"א ולפי התוספות? או לא? אני חושב שלא. שאפשר להגיד שהתוספות יגיד שאפילו אם הפשטה שלה מסתרב לה לבנות את המעשה, זה חידוש גדול להגיד את זה. אבל בגלל שעיקר המעשה הוא עושה, זה לא נקרא תשילה. זה מחלוקת בתשילה כך, לא מחלוקת במעשה. זאת אומרת, זה מחלוקת בכיכר אישי שלו. האם עיקר הכיכר עושה את זה, והיא עוזר לו בכיכר על ידי פשטו? האם זה פוסל כיכר או לא? זה המחלוקת בין הרשב"א לתוספות. אם לפי רב חיים, לפי רב חיים, זה לכולם. וזה קשה להגיד שהיסוד של רב חיים זה יהיה מחלוקת בין הרשב"א לתוספות. להלכה, כמו שאמרנו, אנחנו מסיימים. ההלכה היא שאנחנו לא אומרים פשטו לגברי, אפילו אם היא רוצה, לא כמו התוספות, והפוסקים כותבים שגם יש שאומרים שאולי לחורה זה גט, אבל זה אולי יכול להיות, אבל השולחן ערוך והרמ"א פסקו שלא צריך בכלל, לא חושבים לשתות את התוספות, אז כל מה שלמדנו באמת זה לא כל כך להלכה, בגלל שההלכה לא יודעים אם אומרים פשטו. יש דקים שיש אופנים שכן, יש אופנים שהתירוץ של הביסיסס לא קיים, יכול להיות ש... יכול להיות. עכשיו, אנחנו בעזרת השם שבוע הבא, אני לא אהיה פה. אפשר להמשיך ללמוד את פשטו למי שרוצה, אפילו כל השבוע. אבל מיום שני, מי שרוצה להעביר נושא, יהיה נושא קטן עד סוף השבוע הבא, זה כאילו שביה, שלא עושה, יש יהודה, אבל לא... וזהו, בביקיוס אנחנו עושים את ראש חודש, עושים את המבחן. המבחן הוא חובה לכולם. הוא חובה מוחלט לכולם, ואחר כך, לפני שבוע, ללמוד, לחזור על למד ב' וללמוד כאילו ששתה. ויום חמישי הבא יש רב נחמיה גולדברג, שליטה נותן שיעור, וזהו. חלטי.